דברים בהר, בקול היהודי. שלום מנחיה. שלום אלחנן. שלום לכל עם ישראל. שבוע מורכב. מטורף. כן, מגלים בשבוע הזה שהלב יכול להתנפץ לרסיסים עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. והאמת שאני בימים האלה בתחושה... שכאילו אין מילים כבר, כאילו מה, מה עוד פעם להגיד שאמרנו, ועוד פעם להגיד שצריך זה, ועוד פעם להגיד שצריך את המחבלים, ולהרוג, ולעשות, ואלוף... כולם יודעים. כולם יודעים, ואיזשהו מקום אולי צריך כאילו להתגייש קצת. שותקים בהר. אבל בכל זאת אנחנו פה וכן יש לנו מאזינים אל תמנע אותו מבעליו ולדבר על ההרוגים להכיר את ההרוגים זה צריך בכל מקרה אלחנן כן צריך צריך הרבה דברים תשמע בשכל אני יכול להגיד לך עכשיו תוכנית שלמה מה צריך אבל הפיגוע ממש הרגשתי ששיתק אותי כאילו ואנחנו מקליטים ככה בלילה שאחרי ההלוויות. בלילה שאחרי, שאתה, הלילה שאתה, שאחרי, הלילה כן, הראשונה. כן, שאחרי אחרי. ובוא, נתחיל אולי משם, באמת, היית בהלוויות אה, יש לך יותר היכרות, קצת לדבר אה, על זה. לספר על הצדיקים האלה שהקדוש ברוך הוא כתב. ואחר כך עוד נושא שיש לנו עם הצפון, קצת בלאגן בזמן האחרון. כן, יש את הדרוזים. אני אנסה קצת להבין מה, מה הסיפור שם, אינתיפאדה דרוזית. זהו, נו, בתוך ה... כמובן שתוך יום נכנעו, המדינה נכנעה, הפסיקה עבודות שם, אני אנסה להבין מה הרקע לזה ואיך זה קשור גם לאותה אוזלת יד מול הטרור הערבי. האזנה נעימה, עד כמה שאפשר. כן, אז חטפנו עוד מכה, עוד מכה. מכות. מכות, כל יהודי עולם הוא לא. מלוא, עופר פיירמן, והראל מסעוד, ונחמן שמואל מורדוף, ואלישה אנטמן. אז בוא, בוא, בוא נגיד, ו... באמת כל אחד, עופר פיירמן טוב. זה תושב עלי. תושב עלי, בן 60, ויש לנו את אלישה אנטמן גם עלי, שעבד שם בחורס אליהו. אה, הוא היה עובד? ככה ראיתי ש... שכתבו, ו... הראל ונחמן שמואל, ש... ישבו שם. ישבו, חבר'ה ממעלה אהוביה, ישבו בדיוק לאכול. ומגיעים שני מחבלים פה, מעוריף צמוד ליצהר, שממנה אנחנו משדרים, עם הנשקים. עם <משל> שש אחרי זה דווח, אני לא, לא הצלחתי להשיג את זה בוודאות, אבל רץ דיווח שזה נשק גנוב מצהל. באמת? בשוק? כאילו שזה... לא, אני לא בשוק, וגם צהל, כידוע, הביאו להם נשקים, זה לא מה חסר להם. ופשוט טובחים, טובחים בנו שוב ושוב ושוב ושוב. וכמו שאמרתי קודם, כאילו, התחושה שדי, די, כאילו, עד מתי, ומה האופק, ומה... כאילו, אין כבר מילים, די, נמאס להגיד, כאילו, אותה, את אותם דברים. אז באמת, לא, לא נגיד רצפט מה לעשות, כי זה כבר ברור, הכל ילד יודע, חוץ ממי שצריך לעשות את זה. אבל כן, בוא נספר פשוט באמת. על שני, ה... שני החבר'ה ממעלה האובייר, שאותם אנחנו יותר מכירים, נחמן שמואל מורדוף, שהיום הייתה הלוויה שלו ביישוב שילה, הבוקר. כן, והראל מסוד, שהוא גם היה... יותר מבוגר השתחר... ככה. כן, השתחרר משירות בספר המדבר. שניהם רועי צאן. אתה יודע, פתאום היה פה תובנה להרבה הרבה אנשים, אני מרגיש ש... שהחבר'ה האלה לוחמים. ממש. לוחמים בסיירות. באמת, בסיירת הכי מובחרת שיש. היה אתמול, העליתי את זה גם, סרטון של מה הם שרו, אולי נשמיע את זה עוד מעט. כן, החיילים הלמונים. כן, משורה משחרר רק המוות. אז כמובן, בין תקופת הלח"י להיום, יש הרבה הרבה מים זרמו בירדן, בין שתי אגדות הירדן, אבל יש דברים שנשארו אותו דבר. מישהו אמר לי, אחד ההבדלים זה שהלח"י עשו הלוויות, אתה יודע, 12 בלילה עם שלושה אנשים, לפעמים שהיה... זה גם היה חלק מהמחסרתיות. או שנקברו חלק אלמוני, אפילו, אתה זוכר? אלישע. לא, נכון. <laughs> אז יש הרבה <laughs> הבדלים, ועם ישראל התקדם בהרבה מובנים. מצד שני, כמו שהם שרו שם בשינוי מהמילים המקוריות, הדגל ועליו... מה כתוב על הדגל? דגלנו נרים, ועליו... המילים המקוריות... הגנה וכיבוש. הגנה וכיבוש. אז החבר'ה שם ששארו אמרו נקמה וכיבוש. אז אמרתי, עדיין, אחרי 80 שנה, לדבר על נקמה ולדבר על כיבוש, זה, זה עדיין צריך מחתרת. זה נשאר אותו דבר. אבל באמת, כמו שאתה אומר, זה, הם בקו הקדמי של, ה, של ההתיישבות. אני רק אגיד עוד משהו, באיזשהו מקום זה גם יותר מתסכל. הבריטים ש... הלכו. הבריטים, כאילו, אז לא היה, לא היה מדינה, ועכשיו... כביכול אתה אומר, בואנה, יש פה מדינה ליהודים, יש פה צבא, לא חסר פה יכולת מבצעית. חסר פה השכל, אנחנו בגלות של דעת נוראית. יש שתי גרסאות אנחנו ב... אנחנו, איך בני לנדאו אומר, אני שידור. התחזקתי מזה, אנחנו, רק אנחנו המשעבדים את עצמנו. אנחנו בגלות בתוך עצמנו, בתוך היהודים. בתפילה יש, יש שתי גרסאות, יש נוסחים. יש עשר או לגויים מעל צווארנו, או עשר עולנו מעל צווארנו. אנחנו עכשיו יותר בקטע של עולנו מעל צווארנו, שמים על עצמנו את העול. אז, אז עוד מעט נדבר באמת איך הערבים מתייחסים לזה, אבל קודם כל באמת על המלחמה, המלחמה היומיומית של חבר'ה בהתיישבות, בגבעות, במאחזים, בחוות, שנמצאים בקו קדמי, ולא מספיק מקבלים פידבק חיובי על זה, ופירגון, ופתאום כשאתה נחשף לסיפורי, ואיך הם במרעה יוצאים יום-יום ותופסים ו... מה שהיה נחשב פעם ציונות במיטבה וחלוציות, והיום הם עושים את זה חבר'ה ב בעשר אצבעותיהם, בעשרים אצבעותיהם, לבד, ובמסירות מאוד גדולה ואהבה גדולה לארץ, ולא היו שם עשרים חבר'ה. בהלוויה בבית העלמין ביסודות, נראה לך סרטונים, אתה אומר בואנה, זה מאות, זה מאות חבר'ה וזה נהיה משהו משמעותי ומשהו מוכר ו... אנחנו עכשיו כאילו ב, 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 בלב שבור ובדיכאון מאוד מאוד גדול על, על, על חיים שנגדעו ככה, אבל מתוך זה אתה רואה גם את התגובה, אתה רואה את התגובה של הצבא וההיסטריה מאירועי חווארה, אוקיי, שנשרפו שם כמה משטובות וחלונות נשברו, לעומת זה ששני נערים נרצחו. העולם שמדברים על חווארה, גם שאלו אותי, זה עיתונאים לפעמים, מה אתה אומר מה שקרה בחווארה? מה, שנהרגו שני, שני הנערים? אה... לא, בעיקר הפוגרום שאחרי. שני הנערים פחות... כן, זה עולם כמנהג... כן, הפרות סדר, כן. כבר... המאזינים שלנו מכירים את הנדבר, כמו שילחן אמר, אנחנו לא נחזור פה על הכל. אבל יש סקרים, אני שמעתי של... פנימים, של הערבים, סקרים, אני לא זוכר את החברות כבר, אני לא בקיא, זה אתם פה. שערבים שמהגרים, אומרים... בתקופת האינתיפאדה השנייה, נגיד, הרבה מאוד בתים פה היו ריקים, הערבים עזבו בהמוניהם. בחווארה יש קהילה בארצות הברית. כן, אני מאמין שיש בעוד מקומות, דרואו-אמריקה, אירופה. אז המהגרים אמרו בפירוש שהמחסומים והמדיניות הביטחונית, הם פתחו מלחמה נגד עם ישראל ומצאו כן נגדם. היום זה גם מה ש... זה כמו דיר יאסין, אלימות המתנחלים, מנפחים את זה כל כך הרבה. אבל בסוף זה משפיע, ואתה רואה שיש באמת אנשים שמוכנים להילחם על הארץ, וזה מייאש קצת, פה שם אתה רואה ערבים עוזבים, והם לא, לא מוכנים לזה ש, שיהודים יוצאים מהג'יפיו המוגן ירי, ומתחילים באמת להגיד, אני לא נכנע ביד זולתנו מן האומות, ולא לשממה, כל הר שממה אנחנו נתפוס, ויש לנו עדר של עיזים ושל פרות ושל כבשים, ואנחנו נעשה את זה, ונחרוש, ו... זה קו קדמי של החבר'ה האלה, ויש לו השפעה מאוד מאוד גדולה, זה מה שאני רואה. גם מעבר לציבור של המתיישבים. כן, זהו, זה... דיברת על המסירות. בסוף, אנשים אומרים לך, אה, רועה צאן. רועה צאן, זה אומר, ראיתי חבר'ה שכותבים. החבר'ה האלה קמים כל יום לפנות בוקר, אחרי לפעמים שמירה בלילה. <אח> ולוקחים את העדר למרעה של כמה שעות טובות, שבע, שמונה שעות בשטח, אולי יותר, כי זה לא רק עניין של הכבשים, זה, זה הנוכחות בשטח, השמירה על אדמות. וזה אתגר ביטחוני. ו... זה אתגר ביטחוני, וזה התנכלויות, והפעילי שמאל האנרכיסטים שבאים. להציק. ומציקים, וזה הערבים שמציקים, והצתות. דיברו איתי מאיזה חווה, לפני שבועיים אמרו לי, היה להם איזה 20-30 הצתות. אתה יודע, אף אחד <אף> לא שומע על זה. זה בנוהל, כל יום, שתיים, שלוש הצדות של השטחי מרעה שהערבים מציתים. ובאמת, איבדנו, איבדנו פשוט לוחמים. לוחמים, נכון, הם לא ממדים ירוקים, אחד מהם היה. השתחרר. השתחרר, אה, אבל אה, זה המלחמה. מלחמה מאוד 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 חשובה על הארץ. ואיבדנו פה לוחמים, מעבר כמובן לכל יהודי עולם לא, אבל אה, בהקשר הזה פתאום הדמויות שלהם, כמו שאתה אומר, העירו ככה ובלטו ו... מה נגיד? הלב נשבר לרסיסים, זה... נכון, רק אם איבדנו מצד אחד מצד שני, אנחנו יודעים שהנשמה נפרדה מהגוף, אבל הנשמה אין לה מוות ויש לה קיום נצחי. אנחנו מאמינים את זה ומרגישים את זה, זאת אומרת, איבדנו בלבוש הקודם שהיה, הם כן נמצאים איתנו, ואני אומר לחבורה הזאת גם... אפרופו ג' תמוז, אנחנו משדרים בג' תמוז ש... ניסים שמש... ונפלאות בעזרת השם בזכות ה... שמש בגבעון דום, כידוע. כן. Ee, לחבורה, בסוף, אתה מסתכל 20 שנה קדימה, לחבורה, זה שחבר אחד, שאתה קובר חבר, זה... שזה נורא ושלא יקרה לאף אחד יותר לעולם, אבל בסוף זה מגבש את החבורה וממקד אותה ומכוון אותה ומקפיץ אותה עוד הרבה הרבה קדימה. ולא שאני חס ושלום... גם אחד הנושאים ש, ש, שעולים עכשיו על המדיניות הביטחונית, כמו שאמרת, כולם יודעים בעל פה כבר, ואנחנו לא היחידים שמדברים על זה, זה כבר נהיה פשט, והדרג, דיברתם על זה הרבה, קציני צה״ל והדרג המדיני חולם בצורה אכזרית ומונע את זה, אבל יש עוד דבר שעליו פחות מדברים, וזה הערך של נקמה. וזה לא אמור להיות דווקא חבר'ה שצועקים בצד, נקמה דבר מאוד מאוד חשוב, דבר טריוויאלי, דבר אנושי, דבר שהיה... מקובל גם במדינת ישראל. דרך אגב, זה אולי, אתה יודע, פעם היה לנו פה פינת הפרגון. המרדף אחרי המחבל אחד בשטח, גמר לטבוח ביהודים וגנב רכב שם, ברח עם הרכב הזה צפונה. אחרי זה איתרו אותו ושלחו צוות של ימ"מ, ימ"ס, ימ"מ, שב"כ, משהו כזה. ו... הם הפעילו עליו נוהל ישן חדש שיש בצבא, שהוא נקרא נוהל אלאור עזריה, ופשוט הרגו אותו. לא, אמרו שהוא ניסה לברוח, אתה יודע. בוא, ירו בו. בסדר, גם אתה לא יודע בכזאת סיטואציה באמצע הקבטיה, איפה הם לא. היו? ב... לא, בטובס. טובס. טובס. לא, אין לי בעיה עם זה. אין לי לא, בעיה זה עם זה. לא, זה היה... לא אלאור עזריה, בסדר, לא מה? משנה. מה? לא, ירו בו, חיסלו, זה לא סיטואציה, סיטואציה שמחבל במרדף חם. אני לא רואה בזה, חידוש גדול. כאילו, כל הכבוד ל... ל לא, זה סבבה, אני חושב שזה גם בא בתור נקמה, או שאני טועה? לא יודע אם זה נקמה, אבל זה, בוא ניקח, זו סיטואציה שיש לך את כל ההצדקה, בסוף זה בן אדם, אומנם מצאו את הנשק אחד, כאילו, אחד, הוא נטש. ברכב הנטוש. מי אמר לך שהוא לא עם אקדח, שהוא לא עם זה? זה בן אדם שהרגע ביצע פיגוע, רצח אנשים ירי. בוא ניקח, זה גם יחידות שאף אחד לא ידבר איתם. להם אותם. פלאסטר יגע סדר. אנשים כן. אחרים. אנשים אחרים, כן, כן. אולי טוב שנשארו לא, עוד... לא, סבבה, אני בא להגיד שהערך הנקמה, uh... יש, יש כאילו עכשיו שאני מדבר על נקמה, אומרים, מה, <אף> אתה בעד <אף> שכל יד בן 16 ילך וישרוף לא, 80 מסגדים לא ונשים <אף> וילדים? <אף> <אף> <וזה> <אף> <פה> לא, זה לא אני אתן לך איפה זה פה, הפיגוע. <אף> אותו מחבל שהם חיסלו, <אף> המחבלים מעוריף, אמרנו. לא לקחו את הגופה שלו, זה היה שם באמצע השטח, לא יודע למה. שירו אותה ברחוב וברחו. שירו וחזלשו משם. ערבים לקחו את הגופה, הביאו אותה לעוריף, עשו שם הלוויה המונית. אשכרה? דגלי חמאס, מאות ערבים. לא ראית את זה? אתמול בערב. עכשיו, אתה אומר, צהל לא על זה. לא שמע, לא ידע, לא ראה. הוא לא מבין את ההשלכות שכפר, שיצאו ממנו היום שני מחבלים, במקום שכולם שמע, ייכנסו לתוך הבתים, יגיפו תריסים. לא יוציאו את הזנב חודש. במקום שהבתים יהרסו תוך יום, לא אז הביאו, אז מה קורה? הם עושים הלוויה המונית, נערכים כבר. איך הם הביאו את הגופה, אבל משם עד... הביאו לבית חולים בשכם, מבית חולים בשכם חיכו שם, עשו לייבים שכל הערבים שם של הכפר מחכים לגופה. הגופה שוחררה, עשו את ההלוויה. אז בלילה, בדיוק יצאתי מאוד מאוחר מהמשרד, אחרי כל היום המטורלל הזה, אז אני רואה איזה מאה חיילים, יחידות, הביאו יחידות הכי מיוחדות, מגלן ואגוז וטה טה טה. הולכים פה בשיירות מיצהר לאוריף, ואתה אומר, וואו, אולי הפעם יעשו משהו. מבצע. אתה רואה כזה כוחות? נו. אז מה עשו? אז מיפו את הבית שלה, של המפלג, פוצצו מחרטה, שזה במחצבות שם באוריף, כל הזמן רוצים שם מחרטות, והם פשוט בונים מה שוב. מה זה מחרטה? זה של טילים? מייצרים נשק. עכשיו, מה זה מחרטה? זה, זה כלי עבודה, זה סדנת עבודה כזאת. נחמד מאוד, כאילו, איפה הייתם אתמול, איפה הייתם לפני שבוע, אם ידעתם על המחרתה הזאת? כאילו, נראה שמישהו אמר, בואו נעשה פה איזה וי, וגם תשאלו, תשאלו, הביאו רק את שב"כ, הוא תשאל כמה אנשים, פשש, פחד פחדים. ואתה אומר, כל הכוח הענק וזה הזה... וזהו, זה מה שהם עשו... אז עשור. זה מייצר הרתעה? כל הכוח הענק הזה? זה שאתה צריך להביא 300, או לא יודע, 200, 300 לוחמים, הכי מיוחדים, בשביל להיכנס לכפר המצ'וקמא כזה? בשביל מה? מילא... תחשוב, סיטואצ תוך לילה, הורסים את הבתים, תופסים את המשפחות שלהם, שהם כולם חמאס, אתה יודע, אתה נכנס לפייסבוק, הכל הסתה, Online. הכל זה. כל המשפחות עולים על משאית, סלמת, כמו אצלם בריב חמולות. לכו לעזאזל. תעבור דירה. תעבור דירה, תעבור זה, תקח את המשפחות. תן בראש, כאילו, על מה אתה מדבר? עכשיו מה, אז יגישו, אולי יוציאו... איזה משהו, וצו, וזה לא צו, הם מוציאים התראה, ואז הם יכולים לערער, להגיש השגה, ואז יוציאו את הצו, ואז הוא יגיש בגץ, ואז בגץ יגידו, לא, המחבל, לא היה לו זיקה, הוא היה סטודנט, הוא גר רק בחדר השני, הוא רק השתמש במגירת גרביים השלישית, בחדר השלישי, אז מותר לאטום חדר שבצטה. אחד ולהרוס חצי חדר אחר, ואז גם אחרי זה, כבר היום, כל המעגל תמיכה, המועצה של אוריף כבר הביאו למשפחה. דירה חלופית. דירה, מבנה של המועצה, שאם יהרסו, הולכים לשם. כלומר, זה החלאס עם הפינצ'טה. תאמינו אה, שיש אה, פה אה, מחבלים, תגולש, יש פה תוכנית טרור, דיברנו על תורמוס <laughs> היה. לא, בסדר, אז הנה, אתה רואה, נפתחתי. <laughs> <לי. laughs> מה לעשות, <laughs> המציאות מעצבנת. אפילו, אתמול גם זה לא יכולתי, אני לא יכולתי לדבר מילה. <טורמוס> אבל תורמוס היה שהיה היום בלאגן אחרי הלוויה. חווארה וספור... שתיים זה היה או... כאילו איי, יאיה פינק התחיל להטריל? <laughs> אני יודע, אולי נשאר לו עוד מחווארה, אני לא יודע אם הוא חילק את הכסף באמת. לא אבל, ש... אבל אוקיי. האמת ראיתי משהו ש... אה לא, חלקו לבורין <שביטל> משהו היום, שלחו. גדרות ל... לבתים של הכפר בורין עשו. למה? אנחנו מסתכלים <שביטל> לכיבוש בעיניים. אמרו שחווארה לא... הסתדרו כבר. אבל הם לא לומדים רש"י על פרשת שלח, שאם יש לך גדירות סימן שאתה פחדן? הם לא חזקים בזה במסתכלים, בטיבוס, למרות שיש שם כמה צלאשים, אבל איפה הייתה זה? אני אומר תורמוס היה אנשים אומרים לך, מה, וחפים מפשע, עזוב שנייה, יש חוק, וכמו שאנחנו אומרים פה המון המון פעמים, מי שצריך לעשות את הדברים האלה, יחידה 101 זה הצבא באופן מערכתי, וזה הבעיה שלא עושים, אבל... זה, זה מה זה שמייצר את... אנרכיה. זה מייצר את האנרכיה, אבל אני מדבר שנייה בהיבט המוסרי. הכפר תורמוס איה, ראש הכפר, זה מחבל שישב בכלא על סיוע לרצח יהודה גואטה, שמקום דמו בצומת תפוח. והכפר בחר בו לראש המועצה כאות הזדהות. לא הבנתי, הוא השתחרר כבר? הוא השתחרר, מהכאלה, הוא היה סייען. יהודה כבר... גואטה זה, זה שנתיים שלוש, כן, לא יותר. הוא קיבל על סיוע משהו לקרוב משפחה שלוש שנים, את הפיגוע. גם, מדברים עם כולם, אזרחות אמריקאית, גם עם חבל היה עם אזרחות אמריקאית, שעשה את הפיגוע. אני זוכר. והם בחרו בו באקט הזדהות עם זה שהוא סייען של פיגוע. זאת אומרת, הכפר הזה בא ואמר, אני בעד פיגועים נגד ישראל, נגד יהודים. זה לא פיס אנד לאב. כן, זאת אומרת, תפסיקו, כאילו, עכשיו בפינצטה עוד אחד ועוד אחד, ושולחים ככה את הלוחמים של הימ"ס והימ"מ, הלוחמים באמת הכי טובים שיש לך. מסירות נפש אדירה, ושולחים אותם לראיין אותם בטענים, יצאו משם בניסים, כל פעם, עוד פעם בניסים, עוד פעם בניסים. עכשיו שידרנו בדיוק, חיסלו מהאוויר סוף סוף חוליית מחבלים בג'נין. אה, כן. שזה איזשהו חידוש קטן. חידוש לא כל כך חיובי, סליחה. כי זה עובד שזרקו אבנים, עשו מיגון אבנים. יורים, עושים מיגון ירי. אז מה תעשה עם מטענים? נביא מסוק. בסוף נלך לחלל? זה על הפנים, צריך לחזור, ללכת בלי קרמי. בלי מיגון אבנים, בלי מיגון ירי, ומישהו זורק חצץ, אבל אנחנו אמרנו שלא נגיד מה צריך. כולם יודעים מה צריך, okay. רק לא עושים את זה. אני חוזר על מה שאני אגיד, הערך הנקמה הוא ערך מאוד מאוד חשוב. מי שמחבר כל דבר של נקמה לאנרכיה, זה מניפולציה. אנחנו מדברים על נקמה ממלכתית, נקמה חשובה, וזה שהמדינה לא עושה את זה, זה מה שמייצר רצחנות של ערבים נגד יהודים, וזה מה שמייצר אנרכיה ברחובות. שהמדינה מתקפלת ועושה מיגון ועושה כביש עוקף במקום לטפל בבעיה, זה מה שמייצר אנרכיה וכשאין נקמה, נוצר ואקום מוסרי נוראי. זה מאנרכיה לאנרכיה. דיברת על אנרכיה, אז הנה היום... היה בלגן אינתיפאדה דרוזית בצפון. שאנחנו פה היינו עסוקים, בכלל לא יודע מה זה יצפר לנו מההתחלה. אז בואו נעשה רגע סדר. אתמול בבוקר, אם אני לא טועה, מגיעים, מה אנחנו מדברים על יום שלישי, שלישי בבוקר, מגיעים כוחות משטרה ביחד עם חברה שבונה טורבינות בגולן, בשטחים חקלאיים של דרוזים שחק... לקחו מהם את האדמות בכסף מלא, מיליון הם מרוויחים שם, ובאים, הכל חוזים, כדת וכדין, ובאים לעשות עבודות, ויוצאים שם מאות דרוזים. אה, בגולן, זה לא בגליל? רגע, זה משם מתחיל, ומתפארים שם מול הכוחות, ובלאגן אטומי, והם קוראים לדרוזים ברחבי הגליל גם לצאת, ולכאורה כביכול זה הטריגר, הטורבינות האלה. אבל באמת גם הם עצמם אומרים שזה הרבה מעבר. הם מעלים כמה דברים. אחד, הנושא של אכיפת בנייה בגליל, הם טוענים שלא, אין שם גם אה, הסדרה של בנייה ואין שם תכנון לכפרים הדרוזיים וכן הלאה. ומתחיל, תכף ניגע בעוד מניע שלפחות לי מספר איזה מכר דרוזי ששירת 20 שנה בצה"ל ואת החוויות שלו מהדבר הזה. והיום בבוקר, עוד פעם, ביום רביעי בבוקר, מתחילות התפרעויות הרבה יותר כבדות עם חסימות כבישים. למה, עוד פעם העולם עוד שם? כן, וזורקים בקבוקי תבעירה. ובמשטרת מסעד ממש נוצרים שם את השוטרים, השוטרים מתבצרים שם על הגג. וואלה. ונזק לניידות, ויורים שם, בקיצור, חמישה פצועים קשה בכל האירוע הזה. באמת? כן. שוטרים? לדעתי הדרוזים... מהחבר'ה שהתפרו שם פצועים קשה, שוטרים, מה זה 17 שוטרים, חלק ירי, חלק כל מיני חבלות, כדור גומי בעין, כל מיני כאלה, פונו חלק במסוקים. קיצור, בלאגן אטומי, כל הגליל היה חסום, צמיגים וואלה. בוערים, הצתות, שפרעם, כפר יסיף, כל האזורים האלה, פקקי ענק. והם אומרים, כאילו, עולה רפיק חלבי, ראש מועצת דלית אל כרמל ויתראה, ואמר, חבר'ה, זה יהיה פה אינתיפאדה. ובע... אני אומר לכם, אורך... זה תראו א... מה קורה פה. עורך כאילו. מהדורת מבט לשעבר, הרבה, הרבה שנים, כשהיית ילד קטן. כן, אז הוא מתאר, ובסופו של דבר, נתניהו נפגש עם ראש העדה הדרוזית. ויחד ומס... עם ראש שב"כ, ומסכמים על הודנה, וואלה. עד סוף חג, חג הקורבן, אה... בא עליהם אה, לשחיטה של... שזה עוד מעט? הרבה כבשים, זה עוד אותו, שבוע וחצי לא יהיו הפגנות, משחררים את העצורים. כן? ככה לפחות פרסם אה, פאדי אמון, עיתונאי, אה, שגם זה כלל שחרור עצורים באירוע, באירועים הקשים האלה, והעבודות אה, כמובן הופסקו. אנרכי, אמרת, הנה, כל דאלים גבר. למרות שאני יכול להבין אותם, את הדרוזים. רגע, זהו, הם ו... רואים שבשכם מקבלים קלצ'ניקוב, אז זה משתלם. זהו, עכשיו, מה קורה? אומר לי בן אדם, וצייצה את זה בטוויטר, ממש ציטוטים ממנו. הוא אומר, תשמע, אתם אשמים. הדרוזים, כמו, כידוע, התפיסת עולם באופן כללי, כן? זה ללכת למנות, לצד... נאמנות. כן. ל... ל... להיות נאמנים לשלטון, לצד החזק. והוא אומר, המדינה הזאת על סף פירוק. הוא אומר, אני 20 שנה בצה"ל, יוצא, יצאתי מצה"ל, אני בא להתקבל למשרה ממשלתית. מי מונעת ממני לקבל את המשרה? ערבייה מוסלמית מאום אל פחם, שמבחינתה אני בוגד דרוזי שהלך לציונית. שהיא אחראית על המכרזים כאילו? שהיא שמה באיזה תפקיד. ואני מערער, אז יש עוד איזה אחת ערבייה שדוחה את הערעור. ואנחנו רואים מה קורה פה, הכפרים מקבלים... אפליה מתקנת שעושים לערבים. כן, והכפרים מוכפלים ומשולשים ומקבלים מים תקציבים. המדינה מלקקת, אנחנו רואים בעין מייל, מלקקת לכל הלאומנים הערבים את הנעליים. ו... הוא אומר, אני, מה, הבן שלי מתגייס לצה"ל, אז הוא מסתכל ואומר, רגע, למה אנחנו פריירים כאילו? המדינה רופסת, המדינה אין לה משילות, אין כלום, כל, כל דהלים כבר. גם בתוך הציבור הדרוזי, נהיה אבולאטיף וכל מיני חמולות פשע מאוד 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 חזקות ומסוכנות. כן. אז יש שם גם זה, רציחות? זה חבר'ה חבר שיש שם, יש רציחות, יש פשע. לא, כאילו הבעיה הזאת פרוטקסט. שהורגים נשים נגיד במגזר הערבי, הנה, זה, עכשיו, זה גם בדרוזים הולך? <coughs> עכשיו הרגו לפני שבוע, רצחו מישהי ב... ש... על רקע נטייתה המגדרית. וואלה. והם גם התגאו, וירדו, ברוזים? והרביצו שם על לעיתונאים, ובקיצור, הדבר הזה קיים, והוא אומר, ככל שהמדינה רופסת, אז זה פשוט בהתאמה. פחות בהתמה, משתלם להיות... כן, אומרים, למה למה שנהיה פראייר פה? הפוך, פה. משתלם להיות... כל uh... דאלים גבר, כמו שאמרת קודם, אנרכיה. עכשיו באים גם היהודים ואומרים את זה, כן? אנחנו שוחטים אותנו פה ערבים. נכון. דובחים בנו. אז לא הבנתי, אני אהיה פראייר? יחכה שמה? למה נחכה? למלון פארק? לאלף uh, הרוגים, נרצחים, למאה וכמה? שלושים היה? מאה שלושים נרצחים בחודש שהיה באינתיפאדה השנייה? לפני, לפני לחומת מגן. על מה אנחנו מדברים פה? <לפני> למה אנחנו מחליטים? דיברו על זה, לעשות פלייר כזה של, של התמונות של הנרצחים, להשאיר עוד מקום ריק, כאילו. בכמה? מתי, כן. כמה <מתי> צריך מה... שיתמלאו התמונות כדי שתגיד, חלאס, השם ירחם. זה בסוף בא לכל, הכיוונים, בא לכל הכיוונים. ואני אגיד עוד משהו על הדרוזים. דיברנו פה כמה פעמים על ועדות הפצת השלום של ראאד סלאח, ראש התנועה, הפלארגל הצפוני של התנועה האסלאמית, שהוא הקים תחת ועדת המעקב, כביכול נגד האלימות בחברה הערבית, וכמו שחייארנו, yes. השלב ב' זה נגד המדינה, והוא משקיע בדרוזים. האם הוא מצליח? זה לא כזה פשוט, אבל בתוך הדרוזים יש... אומנם מיעוט, אבל יש את החבר'ה במג'ל שמס, שהם יותר מנאמנות לאסד, שגם הולך ומתחזק, וזה גם מזין את עצמו, כי הם יש... רואים מה קורה, שסוריה ככה יותר מתחזקת. ויש כל מיני משפחות ספציפיות, כן לאומניות, שאנחנו גם ראינו אותן בתחקיר לא מזמן שפרסמנו באום אל פחם, באירוע על השהידים שהם פתאום מגיעים, וכל מיני גורמים, גם חמאס הוציאה מודעה שמחזקים את הדרוזים בשלחים 아, כן? הדרושים. ודרוזים בלבנון, ו... בקיצור, זורקים פה הרבה הרבה שמן למדורה לשים פה את הלאומנות. שוב, הרבה מאוד דרוזים נמצאים בצה"ל, נמצאים ביחידות... נאמנים מאוד. נבחרות okay. לצה"ל, נכון yeah. כתב ופל כתף, אבל הסדקים האלה הם בסוף הרבה בגללנו. בסוף כשאתה עושה ברית עם מישהו, yeah, אתה be... צריך לבוא מעמדת כוח. בספר <laughs> אתה יהושע. אתה צריך לבוא מתוך, מתוך כבוד, לכבד. את עצמך ולכבד אותו, וכשאתה עושה ברית עם מישהו והופ, נעלם לו, אתה רופס, אז הוא אומר, רגע, התיכון... עם מי עשיתי ברית? למה לי להישאר? זו המלחמה הכי גדולה בספר, אני חושב, כי מדובר, אני הכי גדולה בספר יהושע. זה היה אחרי הברית עם הגבעונים שהייתה במרמה, אבל נתנו להם מילה, ועכשיו באים להתקיף אותם חייבים, וזה דיברנו הרבה, על צ'דלניקים שהפקירו אותם, ובמזרח התיכון זה מאוד מסוכן להתנהג ככה. כן, ויש לנו ב... את מדחת יוסף ש... בקבר יוסף. בסוף בן העם מסתכל, הוא אומר, מה, מה, עם מי אני אמור להיות? וזה שוב, זה אנחנו, אנחנו... ברגע שאנחנו, עם ישראל, ברגע שהוא יתיישר, <coughs> ברגע שנחזור <coughs> לאוצרות <coughs> שלנו, נחזור בעזרת השם בתשובה, כולנו תשובה פרטית, תשובה ציבורית. אמן. אז כל הדברים האלה ממילא ההסתדרות, אתה יודע, וכמו וה... <coughs> במשל <coughs> של <coughs> רבי נחמן. זה יהיה בעבודה קשה, euh, אבל... בסוף זה, הכיסא יתחיל לנגן. כל דבר ישוב על מקומו. היום התחושה היא שהכול מבולגן, הכל בלגן, הכל מפחיד. כן, הסיפור שם שמגיע בן מלך, נכון, ל... אומרים לו, יש פה גן. כן. מפחיד צריך. וזה, וכולם נבהלים, וכולם בורחים, ונבהלים. הכל נורא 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 מביל, עד שאתה מבין את הסדר, אתה מסדר את הראש, אז פתאום הכל בא על מקומו שלום, וכל המציאות... מנגנת וכל המציאות ההרמונית. אז באמת צריך לה, פשוט להפוך את הגלגל, למצוא את הדבר הזה, לסדר את הראש ולסדר את המוחין, ושנזכה לגאולה, מה נגיד? אמן, רק עוד לפני, אני הזכרת את רעד צלח יש עוד איזה חבר ערבי של התוכנית שלנו שמוזכר הרבה, ואני מבין שהוא מחפש דירה, אולי הוא בא לגור ביצהר? אה, נכון, הזכרת לי עם כל הבלגן, הפיגוע, ממש חמש דקות לפני הפיגוע בעלי, קיבלנו הודעה שאדון נג'אח, uh, לא נג הכי כן, חברו הטוב, נג'אח בכירת uh, סגן ראש הוואקף, שחמאסי מוכר, הוא מקבל uh, צו גירוש מירושלים, צו uh, הגבלה מנהלי, הרחקה מירושלים משישה חודשים, או כוונה להוציא נגדו, ובפרפרזה שמה כתוב שהוא פעיל חמאס מרכזי. וזה חידוש, כלומר, ידענו שהוא מזוהה חמאס. <ש> <ש> זה משהו שאפילו נאמר פה ושם ונחקר וזה, אבל אף פעם לא ראיתי ככה שחור על גבי לבן, ולמה זה מעניין? שתי סיבות מרכזיות. אחד, הוואקף. בסדר, אנחנו דיברנו הרבה, עשינו בזמנו כנס ודוח מחקר בקול היהודי על הוואקף וההשתלטות של חמאס על חלקים נרחבים בו, והנה באים ובאמת אנחנו הצבענו בין השאר עליו. הוא הסגן של סברי? לא, לא, סאברי הוא במועצה של יש לו את המועצה המוסלמית העליונה, והוא גם באיזשהו מועצת. אז מי זה הבוס? למה הסגן קיבל? יש איש ירדן, יזם חטיב, אם אני לא טועה שמו, שהוא יותר איש של ירדן, יש שם הוואקס, זה מורכב ופוליטיקות וכן הלאה. אז הוא בכל אופן קיבל גירוש. זה בדינה אחת שהוואקס. הסיפור השני שמעניין, אתה זוכר את העוזרת של רם בן ברק? כן, עשתה הקורס אצלו. הקורס היה אצלו. הוא זה שייסד את הקורס, שהעביר את התכנים, הצטלמה איתו. וואלה. היו שם כמה שיעורים. עכשיו, אז זה אז הרבה אז... יותר חזק מאז, זאת אומרת, זה לא תומך טרור. כאילו, העוזרת של יו"ר ועדת חוץ וביטחון, המשנה לראש המוסד, רם בן ברק, לשעבר, השתלמה אצל... השתלמה אצל פעיל חמאס, חמאס מרכזי. מרכזי, לא אני אומר, מערכת הביטחון מגדירה אותו, פעיל חמאס מרכזי. זה מטורף. זה מטורף לחלוטין. זה חלק, שוב, מהעיבוד כיוון הזה. משנה לראש מוסד, תגיד לי, אתה מונמלי, אתה כאילו... כן, זה כמו נגיד שהייתי אומר למשנה לראש מוסד או איזה מישהו, לבוא... לא, אין מקביל... היא יושבת בוועדת חוץ וביטחון, זה מטורף. הוא עדיין בוועדת חוץ וביטחון? לא, זהו, באופוזיציה. לא, אבל האופוזיציה גם יש חברים בוועדה ואגב, היא עזבה אותו כבר במשרד עורכי דין פרטי, לא משנה, אבל היא עם בעלה. אבל... אז עכשיו אולי יגרשו גם את אני אגב... בטוח, no. בטוח שהסיפור הזה עשה הרבה רעש מאחורי הקלעים בכל מיני מערכות, כי זה הזיה, זה הזיה. תחשוב שאתה במערכת הביטחון באיזשהו תפקיד, ויושב עוד... על אותם חבר'ה, ופתאום אתה רואה, אלא אם כן באמת יש פה איזו קנוניה מטורפת <laughs> של המשרד, שהיא ש... סוכנת בכלל. הרי רם בן ברק אמר שהכל היהודי למה. עשה המון המון נזק <laughs> בסיפור הזה. עשו לא, הוא אמר, בטח, כי הוא הפך להיות מזוהה עם הסיפור הזה. הוא חטף, תחשוב, הוא הביטחוניסט, ופתאום אתה פוגע בו בבטן הרכה. טוב. אז בוא זה נג'ח בקירת, ובוא נקווה, אולי גם זה איזשהו שינוי, אה, שבאמת אה, מחוז ירושלים ומערכת הביטחון מתחילים להעיף אה, מסיתים מרכזיים, הוא גם היה כמובן בפרויקט מסיתים שלנו, אחד המרכזיים. וואלה. הפרויקט מסיתים שעשינו. שנזכה בעזרת השם לנחמה על כל ה... אסונות הגדולים שלנו ונזכה לנקמה גדולה כמו שצריך בעזרת השם ותבוא, אז זה עכשיו השבוע של הניחומי אבלים כדאי לבוא כדי שזה לא יעבור לנו מעל הראש ומתחת לרגליים סיימנו פרק נוסף של מדברים בהר, תודה מנחם תודה חנן ונגיד תודה למאפיק יהודה פרל, העורך הטכני יהושע ויזל. ניתן להאזין לכל הפרקים של מדברים בהר ולהסכתים נוספים של הקול היהודי באתר האינטרנט, הקול היהודי ביישומוני ההסכתים וכן באמצעות קו הטלפון במספר 079 9179981 נשמח מאוד לקבל מכם פידבק, עם הערות והמלצות. כתבו לנו 052-249-5842. ובכתובת הדואר האלקטרוני שלנו מדברים 6 שטרודלג'ימל נקודה קום ההסכת בחסות הקרן לנחלת עצמאות הקרן מסייעת לארגונים הפועלים לחיזוק האתוס היהודי והציוני של ישראל